משחק מהיר מאוד בדקות הראשונות. כדור של בוקולי. אין שם נבדל של אבטיטי. אחד על אחד. אבטיטי עכשיו ברגל שמאל והכדור נעדף מהקו. אוקוגו. בוקולי, בוא נעשות לי בועד, בועד בוקולי. הקוקו אני רואה טוב לכדור. כדור של אחי נצרת. עכשיו גרייב, צריך להעביר את הכדור למרכז. הרצג ממשיך החוצה. דקה 18, חילוף ראשון בהפועל פתח תקווה, תומאסי, קום זרקו. עכשיו נראה סוף סוף משהו מהכחולים, מעבד רבח. נותן את הכדור לקובצ'יץ'. עבירה על מנור חסן, וזה מצב מסוכן מאוד להפועל פתח תקווה. והכדור נעדף על ידי מאיר כהן, הצלה גדולה, התקפה עדיין לא הסתיימה. עכשיו כן. הייתה מצוינת של חסן, אבל מאיר כהן הודף לקרן. כדור של בכר, הולך את זה פנימה, נגיחה של אוסיבו, ועכשיו הרצג עושה את ה-1-0 להפועל פתח תקווה. דקה 24, תומיסלב הרצג עם שערו ה-11 העונה. הרצג לא הבקיע בששת המשחקים האחרונים, נגיחה של אוסיבוב, הרצג מקרוב עושה את ה-1-0 להפועל פתח תקווה. מועד, טובי, משתות בוקולי בצד ימין, סבירה תתפוס מקום בתוך הרחבה, הנגיחה הולכת פנימה, זו אבטיטי, שוויון אחת, דקה 37. בוקולי רואה את אבטיטי פנוי לגמרי, וטיטי מהמצב הזה נוגח פנימה, מכניע את רפי כהן, שוויון אחת, כאן בפתח תקווה. צד שמאל נג'ואן גרייב, אומר אליו בנטו. אמרה, פטריציו בנטו על גרייב, כדור חופשי להפועל פתח תקווה, 3 דקות להפסקה. גרייב מסובב את הכדור, הנגיחה של תומאסיץ' למשקוף. עכשיו ברגל שמאל תומאסיץ' עושה את ה-2-1 להפועל פתח תקווה. דקה 43, תומאסיץ' נוגח פעם אחת למשקוף, ההגנה של אחי נצרת לא מסתדרת, הכדור שוב מגיע לתומאסיץ' ששולח ברגל שמאל, כדור חזק מאוד, מאיר כהן לא יכול לעשות שום דבר, 2-1 הפועל פתח תקווה. מנור חסן, בוא את חסן, איזה שער גדול! דקה 59, מנור חסן עם מספר 11 העונה. תראו את מנור חסן, לוקח את הכדור לבד, מסדר לעצמו מצב של ביתה, ואז שולח כדור אדיר. מה יכול לעשות מאיר כהן? שום דבר מול הכדור הזה של חסן. חסן מקפיץ לרבח. עביר את הכדור לאמצע, עד קובצ'יץ', מוריד ללוזון, 4-1! מהלך נפלא של הפועל פתח תקווה, דקה לסיום, יניב לוזון המחליט, שולח כדור חזק מאוד ברגל ימין, ומכניע בפעם הרביעית הערב את מאיר כהן. חגיגה גדולה גדולה של הפועל פתח תקווה על חשבונה של אחי נצרת, 4-1 בדקה 89.